הגענו לכאן היום דווקא לירושלים כדי להגיד הגיע הזמן לשלום. בימין מספרים לנו על איחוד ירושלים, אבל אנחנו יודעים שזה שקר. זה לא איחוד, זה כיבוש. מבחינתנו הנורמלי הוא לא נורמלי. 50 שנה שישראל שולטת על 2.8 מיליון פלסטינים בשטחים, זה לא נורמלי וזה כבר לא מצב זמני. צריך למצוא פתרון קבע, ברור, מסודר, כדי שאנחנו נוכל לחיות ערבים ויהודים כשכנים בדו קיום. לא רוצים בעיות ולא רוצים מישהו למות, לא מיהודים ולא מערבים. לא ביהודים ולא ערבים. אנחנו רוצים שלום, רק רוצים שלום. הגיע הזמן אחרי 50 שנה לסיים את הכיבוש, לא? במיוחד אנחנו שאיבדנו את הילדים שלנו. בסכסוך האינסופי הזה, אנחנו באים להרים את הקול שלנו. די, נמאס כבר. די להרג, די לשכול, השלום שווה הכל! די להרג, די לשכול, השלום שווה הכל! יש פה ממשלה שמשרתת לא את האינטרסים שלנו, לא ישראלים ולא פלסטינים, משרתת את האינטרסים של הטייקונים ושל מדיניות ההתנחלויות ומדיניות הכיבוש, ממשלת ימין קיצוני, ואנחנו צריכים להיאבק ביחד כנגדה. אני חושב שדווקא ברגע הזה צריך להעביר לציבור בארץ הזאת, גם לישראלים וגם לפלסטינים, שאנחנו חייבים בעצמנו לייצר מחדש את התקווה. הדרך לייצר את התקווה היא במאבק. צריך לצאת לרחוב, להפגין, לדרוש שלום, להסביר שאנחנו לא מוכנים להמשיך לחיות במציאות של כיבוש, של מעגל דמים, של אסון לשני העמים שלנו. חלס אם רק לא ביבי, כי יאיר ממש לא שונה ממנו. חיבור מאבקים הוא התקווה שלנו, והוא מה שיביא לקריסה של המשטר. יש לנו אמירה מאוד ברורה להגיד, אנחנו נעמוד איתנים, כי המחיר, ואנחנו יודעים שיש מחיר, אנחנו יודעות שיש מחיר לעמידה הזו שלנו, ואנחנו מוכנות ומוכנים לשלם את המחיר למען שלום. הרי ממילא, ממילא משלמים מחיר. כי איפה שיש מאבק, יש גם תקווה.